בימים אלו אנחנו נדרשים להתבודד, חלק גדול מכם בוודאי יושבים בבית ומתרחקים מהחברה או מתבודדים, אבל יש אנשים שימצאו את המנהג הזה מזמן ולמעשה עושים את זה כל לילה. אז בואו איתנו למסע. רבי נחמן, שחי לפני קצת יותר מ-200 שנה, הכיר בכוח המטיב של הטבע ויעץ לחסידיו לצאת ולהתבודד. הוא בעצמו, גם הוא נהג לצאת ולהתבודד כל יום או רצוי כל לילה בטבע. כשחשבנו איך להציג את הפרויקט הזה, את המחקר הזה, את התופעה הזאת לציבור הרחב, ניסינו להבין איך להביא את היער למוזיאון, איך לייצר את חוויית השוטטות בלילה, בחושך, עבור הקהל הרחב. ההחלטה שלנו הייתה לשלב בתוך התערוכה בין צילומים שצולמו במהלך 8 שנים, 10 שנים ביערות הארץ, לבין חפצים, כיסאות שייצבו מעצבים עכשוויים מכל רחבי העולם, שהתעסקו בערכים כמו התבודדות, כמו תיקון, כמו אדם בטבע, וביחד לייצר איזשהו מפגש בין החפצים האלה והערכים שעומדים מאחוריהם. למשל, כפי שאתם ודאי שמים לב, אנחנו יושבים על גזע עץ, גזע שנלקח ממש מיערות ירושלים, בספסל שעיצב יורגן ביי. יורגן ביי, מעצב הולנדי, בחר לשלב בין משענות יצוקות ברונזה, ברונזה הוא חומר נצחי, הוא חומר שממנו יוצקים פסלים, לבין עץ, עץ זמני, שכנראה התקלבי במשך הזמן. המפגש בין החומר הנצחי לחומר הזמני יוצר שיחה על זמניות, על קיימות, אולי על המפגש בין טבע לתרבות, בין אנשים או בני אדם לטבע, או בין הנצחיות לזמניות. אפשר לראות את אותו סוג של מפגש גם בצילומים של ערן. המפגש הזה מעורר הרבה מאוד מחשבות לגבי האופן שבו חסידי ברסלב בוחרים להציב את הכיסאות שלהם, גם להתקרב לעצים ולעשבים כעצת הרב, אבל גם לתקן את הכיסאות באופן מאוד מעניין. ושימו לב, שהכיסאות האלה לא נמצאים שם תמיד בשביל הנוחות. הרבה פעמים השילובים האלה מעוררים תהיות. לפעמים אתה מסתכל על הכיסא ואתה אומר, למה בעצם האנשים האלה יושבים על הכיסא הזה? למה הם לא יושבים פשוט על עבר? אולי היה נוח יותר לשבת על הקרקע. כך הבנו וכך אנחנו רוצים להעמיק במשמעות שיש לכיסאות האלה. וכך שאנשים דווקא בחרו להביא כיסא, לתקן אותו ולהציב אותו באותו מקום מסוים. למעשה התערוכה הזאת היא פרי עבודה משותפת של שנינו, אנשים מאוד מאוד שונים. שרון מגיעה מהאגף לאמנות ותרבות יהודית של מוזיאון ישראל, ואני מגיע מעולם העיצוב, אני מרצה בבצלאל במחלקה לעיצוב תעשייתי. למעשה אני יצאתי למסע הזה אחר הכיסאות, ובדרך גיליתי את ההתבודדות. שרון מגיעה ממחקר של התרבות היהודית דרך חפציה. המפגש הזה, אנחנו רוצים להאמין, מתבטא גם באופן שבו התערוכה הזאת מעוצבת וגם חוויית החלל והשוטטות בתוך התערוכה. מי היה מאמין שכיסא חפץ כל כך בנאלי שנפוץ בכל בית יכול להכיל כל כך הרבה משמעות מאחוריו? אני לא הבנתי את המשמעות הזאת של כיסא עד שפגשתי את ערן. רבים מן הכיסאות שמופיעים בתערוכה ונמצאים ביערות עברו איזשהו תיקון. נשברו ותוקנו, נשברו ותוקנו. בעצם תיקון זה מושג טעון בחסידות, ומעניין שגם הכיסא של רבי נחמן, הוא בעצמו ניתן לרבי נחמן לפני יותר מ-200 שנה, הוא פורק, וברח על הקו, וברחו לארץ, הורכב מחדש, אחר כך עבר רסטורציה בשנות ה-80, והיום שוב נשבר וזקוק לתיקון. וכל החסידי ברסלב מכירים את ההיסטוריה הזאת של הכיסא, כלומר המושג הזה של כיסא, ותיקון זה מושג מאוד טעון בחסידות בכלל ובחסידות ברסלב בפרט. אבל באופן מאוד מעניין, האופן שבו החסידים מתקנים את הכיסאות הוא מאוד מאוד מגוון. לעתים התיקון הוא קונסטרוקטיבי, כמו כפיתה של סנדה עם חבלים כדי לייצב אותו. לפעמים זה חוט או שקית ניילון עדינה שקשורה על משענת הכיסא. לפעמים אנחנו רואים כיסאות שבהם האדם יושב על סלע, אבל הוא מוקף סביבו בכיסא. אז מתעוררות השאלות, מה הכיסא עושה שם? מדוע חסידי ברסלב בוחרים לשלב חלקי כיסאות אל הסלעים או אל גזעי העץ? והשאלה הזאת, מדוע הם מתקנים, היא שאלה מאוד מאוד מורכבת. מפני שכשאנחנו שואלים את החסידים, מדוע הם מתקנים את הכיסאות? התשובה היא, אנחנו לא מתקנים את הכיסאות. אבל כשאנחנו מסתכלים על התופעה הזאת בצורה מאוד רחבה, על פני 10 שנים,
על פני 13 יערות ברחבי הארץ, אנחנו רואים שהתופעת התיקון של הכיסאות היא מאוד מאוד רחבה, גם אם היא לא מאוד מודעת. תרשו לי להפתיע אתכם, אבל התבודדות היא לאו דווקא להיות לבד. חסידים שיוצאים בלילה לא רוצים להיות לבד, הם רוצים דווקא להתחבר אל אלוהים באופן ישיר, בלי סידור, בלי מניין, בלי עוד אנשים מסביבם, למרות שאפשר דווקא להתבודד עם חבר. ואכן, לעתים אנחנו רואים כיסאות התבודדות בצוותא. אנחנו רואים שניים ולפעמים גם שלושה כיסאות ביחד ביער, ולכאורה אין פה התבודדות. רק לכאורה, כי למעשה אפילו רבי נחמן יעץ לחסידיו לצאת להתבודדות ביחד. בעיקר חסידים צעירים ומבוגרים יוצאים ביחד ליער, יושבים אחד ליד השני ומתבודדים. תתבוננו בעצמכם ותראו האם ההתבודדות שבה אתם נמצאים כרגע, בבית, אולי במקום אחר, היא הזדמנות בשבילכם קצת להיות עם עצמכם, קצת לדבר על עצמכם, אולי קצת להכיר את החברים שלכם ובני המשפחה שלכם, ולזכות בזמן של העמקה והתבוננות משותפת. אחד הכיסאות שמוצגים בתערוכה, יצירה של האחים קמפנה, זוג מעצבים ברזילאים, הוא חיבור בין כיסאות פלסטיק מוכרים וידועים. בעצם הכיסאות הפלסטיק שאתם מכירים שנמצאים בבית, ואפשר לראות כמותם גם ביערות. דומים מאוד לכיסאות קטר שכולנו מכירים. רק שהאחים קמפנה שילבו אותם בעזרת צמח אליאנה, צמח מאוד מוכר בברזיל, ועל ידי שזירה שלו בין הכיסאות הם יצרו סביבה. הם יצרו סביבה בה האנשים שיושבים על הכיסא יושבים מאוד קרוב אחד לשני, אבל אין ביניהם מפגש עין בעין. למעשה יש פה בהתבדדות קבוצתית. ליד אותו כיסא מוצבת תמונה שצולמה מעל נחל עמוד ביער לימונים, שבה אפשר לראות כיסאות של מתבודדים בצוותא. אותו מפגש בין טבע ותרבות שאנחנו רואים בכיסא הזה של יורגן ביי, על הספסל שאנחנו יושבים עליו, קיים גם בספסל שעיצב אנדריאה ברנזי. אנדריאה ברנזי, מעצב איטלקי מאוד מאוד ותיק, יצר את היצירה שאתם רואים בשנות ה-80 של המאה הקודמת, ולמעשה התריס אל מול הגל המאוד מאוד חזק של המודרניזם, ייצור של כיסאות בשפת המכונה, מבריקים ומלוטשים ועשויים, למעשה הצביע על ההתרחקות של האדם מהטבע. בדומה מאוד לרבי נחמן, הוא חיפש דרכים בשביל לדבר על האופן שבו אנחנו צריכים לחזור, להכיר את הטבע, להוקיר את הטבע. למעשה הוא יצר כיסא שעשוי משני חלקים. מצד אחד משטח מלוטש וצבוע, אבל עליו ענפי אילנות טבעיים, מה שהיה מאוד פורץ דרך ושונה באותה תקופה, מה שהוביל לתנועה מאוד מאוד חזקה של אימוץ הטבע והחזרה של הטבעי והגס אל הסביבה הביתית. לעתים כיסא מייצג מקום. דוגמה לזה אפשר לראות כשמורה או מורה מבקשים מתלמיד לשבת במקומו, הם מצביעים על הכיסא. נשאלת השאלה, האם חלק מהתופעה של להביא כיסא אל היער הפראי הוא בעצם יצירה של מקום? אפשר לראות את זה כשחסידים מביאים עוד חפצים ומניחים ככה מסביב לכיסא, תולים את המעיל, מביאים ספרים. בקטלוג יש צילומים אפילו של בנייה של מדפי ספרים ממש. לפעמים קשה להבחין בין כיסא לזולה. זה הולך ומתרחב לכיסאות, מדפי ספרים והצטבות. והדבר הכי מוזר שראינו ביער זה שטיח. שטיח שמדמה דשא ביער ועליו ניצב הכיסא. שתי עבודות שמתייחסות לתופעה הזאת של כיסא כמקום מוצגות כאן בתערוכה. אחת של המעצב נאצ'ו קרבונל, מעצב ספרדי צעיר, ושל המעצב הישראלי חיים פרנס. חיים פרנס לדוגמה בחר לקחת עץ ברוש שמסמן בדרך כלל גבול בין חלקות אדמה, הפך אותו לכיסא ועליו הוא הציב מנורה עם מפסק של כלי צבאי. למעשה הכיסא, השילוב של הכיסא והמנורה ביחד יוצרים סביבה ומקום. וגם נאצ'ו קרבונל בונה מנורה שמוסיפה אווירה מאוד מעניינת, משלב אותה בכיסא, בעץ ובסלע. זו הייתה שוטטות קצרה בתערוכה שלנו. אנחנו מאוד שמחים שהצטרפתם אלינו ומקווים שנהנתם. ובעיקר מקווים שתראו את ההתבודדות גם כהזדמנות.